אני לא אשכח, לפני השיר שאלתי אותו, צדי, איך אתה רוצה שאני אעשה משהו ספציפי, משהו מיוחד? הוא אומר לי, פשוט תעשי, את עושה טוב, תעשי. פתאום נדקה מצלמה מתרגשת, לא הבנתי. כאילו לא מופיעה ערב למאות, לא, מצלמה, קטן. אוקיי, היי, שלום לכולם. אז קוראים לי שירה נוברמן, ואני משחקת בהצגה בוסטן ספרדי, מאת יצחק נבון. את בוסטן ספרדי ביים צדי צרפתי, האחד והיחיד, צדק אהוב ליבי. אני משחקת את טיה מרקדה. מי שראה לא יכול לזהות כי אני עם פאה. מה שכן, אנחנו עוד מעט הולכים לצפות, ואני גם אצפה פעם ראשונה בביצוע מתוך ההצגה, לשיר פונצ'ה פונצ'ה, וביקורת עצמית, גו! עושה כניסה תוך כדי, אני חייבת להגיד, הקורדינציה. כאילו השיר עצמו, הוא נורא כזה משתפך ולגטוי. ופה היא בכביסה, אני משפשפת את החיים, וממש אני זוכרת שעבדתי בבית על לשיר צליל ארוך, ולעשות איזושהי פעולה. כמו ביונסה, שהיא רצה, מה ביונסה עושה? היא שנים, היא רצה להליכון, ותוך כדי שערה, שיהיה לה סיבולת לב ריאה. אז אני עשיתי בבית תרגילים לסיבולת לב קורדינציה. אוקיי. אהבתי לך, האם תזכור איך נשקתי לך, ומכל זה יום אחד, אני יכולה לספר על זה סיפור. סבתא שלי, מאירה, היא דיברה לדינו, ואני חושבת שלא סתם קיבלתי את ההצגה הזאת, קיבלתי מתנה השנה, כי סבתא שלי ממש במהלך החזרות, אחרי כמה הצגות ראשונות היא נפטרה, וכמה ימים לפני שהיא נפטרה, יצא לי לשיר לה את אדיו קרידה. וזה היה מאוד מאוד מרגש, כי כל ערב שאני עולה לבמה, אני שרה לה את זה. ובשיר פה אני זוכרת שכאילו באתי וביצעתי את זה, כמו שצריך לבצע את זה, ופתאום הסתכלתי על הקומקום. יש איזה קומקום פח אותנטי כזה, מאוד מאוד ישן, שזה מה שהיה לה בבית. סבתא שנפטרה בגיל 99 וחצי. כאילו, אמרה נלך נגד האובייס, לא עוד 100. חצי שנה לפני מתוקה כזאת. פתאום ביום הזה הסתכלתי על הקומקום, והלב שלי נפתח. כמובן שהיה רגע של נשימה כזה מאוד גדול, ואז פשוט חיבקתי את הרגע הזה ואמרתי, אי אפשר להתעלם מהחיים. וברגע הזה אני חושבת שהחיים בתיאטרון השתלבו. זו עוד אחת מההוכחות שלי לעצמי שהמקצוע הזה כנראה הוא לא סתם במודע, הוא פשוט חלק מהחיים. לא משנה לאן נברח, כי לא סליחה על הקלישאתיות, אבל לא משנה לאן נברח, אז החוויות של החיים שלנו תמיד איתנו. ואני חושבת שמשם אנחנו שואבים את השמחה או הכאב או הרגשות שאנחנו חשים. ואז אנחנו, אם אנחנו באמת פתוחים לזה, אנחנו יכולים להיות, אני חושבת, הצינור שאנחנו צריכים להיות, של אותו הסיפור שאנחנו מספרים לקהל, או באותו הערב, בין אם זה קומדיה, בין אם זה דרמה. והקומקום של המים הרותחים האלה לכביסה חיבר אותי באותו היום. כאילו, אמר לי, עם כל מה שאת מרגישה, זה מה שאת צריכה לחוש עכשיו, לא להתחבא מאחורי זה.
זה יפה. חשבתי שאני אגמור את עצמי, כמו שאני תמיד. ואני אומרת, לא, אני שרה יותר מדי, תדברי את זה יותר. לא, את מדברת. טוב, תפתחי בתו זה היום מחובר. אני יכולה להראות לכם את הביצוע ולשאול מה חשבתם. אם אני אזהב, כדאי שתראו את זה בלייב, לא? אז הוא סתם ספרדי, תיאטרון הבימה, תיאטרון הלאומי של ישראל. תבואו. מאחורי, יש עוד כביזה, המון כביזה, אני רואה. השארתי מכונה דולקת. עכשיו? בבית? כן. אני אומרת לו, אני עושה כביסה ואני משאירה במכונה, אז יהיה לזה ריח של עובש. הוא ידע עכשיו שלא עשיתי כביסה. טוב, זהו, כאן. היידה.